השורד האחרון של איסאבר פלייטי! מה אתה עושה עם מיליון שקלים? טוב, אבל אני חייבת להגיד שאומנם הוא לקח את המיליון, אבל את גם הרווחת לא מעט מהעונה הזאת. אנחנו לא מגיבים על הדברים האלה. טוב, אומנם לא זכית במיליון, אבל הבנתי שכולך בלוק די יקר. תכשיטים, 350 אלף שקל, סמלה בעוד 20. אני יכולה להיות הפרס. מה את חושבת על זה שבעצם אסי זכה? כאובה קצת לדבר על הנושא הזה, כי אני חושבת שכולם ידעו מי רציתי מאוד שיזכה. אם ישראל היה רווק, היה ביניכם משהו? אני וישראל היינו חברים מאוד מאוד טובים. בכל זאת, אם היה רווק, לא יודעת, אס-אמס, הודעה, משהו היה שם? וואו, את מחפשת את זה. מתחילים איתך הרבה? איזה שאלות. מתחילים, כן. אני בעד שגברים יעיזו ולא יפחדו ויתחילו. קצת עצוב לי שהחברים הטובים שלי במשחק, שזה ירדן ועידן, לא ניצחו. אם לא הם, אז אין ספק שאסי עשה פה משחק מדהים. בגלל זה הוא קיבל את הקול שלי בהצבעה השנייה. ואם יכולת להצביע, למי היית מצביעה? כמובן לאסי בוזגלו. בוחרת באסי. למרות שלא הסתדרתי איתו, עדיין אני יותר מתחברת לדרך שלו מאשר לדרך של ישראל. אז שלום לזוכה הגדול של הישרדות VIP, מה קורה? וואו, בעננים. אין דברים כאלה. זהו, ראינו שכשישבתם שם במהלך הטקו, שניכם לא תקשרתם אחד עם השני, מה עבר לך בראש? יש דריכות, אתה בהישרדות, אתה לא יודע מה מצפה לך. אמנם יש השערות, כי פחות או יותר לפי החברויות, מי יותר יתחבר מי פחות, אבל עד שאתה לא יודע את הקולות בוודאות, אתה לא יכול לשמוח. מה אתה עושה עם מיליון שקלים? האינסטינקט הראשוני זה בית לילדים, אבל בואי נראה. עזבי את העניין של המיליון, הטייטל, הדאבל, השחייה, אהוב הקהל, מטורף. ישנת הלילה? ישנתי טוב, מעכל את הדברים. בת זוגתך קצת פחות מפרגנת. בת זוגתי מן הסתם הרגישה את הצורך להגן עליי, וזה בסדר גמור. אז לא נראה אותך בעוד ריאליטי. בינתיים ניקח קצת מנוחה, בכל זאת שנה אחרי שנה, שתי גמרים בשנה, זה לא בא ברגל. אתמול שאלנו את אליי, אלון, אם היית רווק, האם זה היה גורם לו לשלוח לך הודעה? והבנו ממנו שיש מצב שזה היה קורה. אני בזוגיות, וטוב לי בזוגיות שלי. מבחינתי אני משאיר את המשחק מאחוריי, כולל האנשים. ואני בנס שלי במקצועיות. טוב, האמת שכולכם כל כך מפרגנים לישראל, הוא קצת פחות. זה שלא, אני חושב ש... גם עליי ראו מה עשיתי בשבילו. מה שקורה היום, את יודעת, אני גם יכול להבין אותו. יש סיכוי שתהיו חברים בסוף אחרי הדבר הזה? אני חושב שאף אחד לא אמר שאנחנו לא. אני חושב שיעבור זעם ונצליח לדבר. אני מכוון לשם. עוד מיליון שקל למשפחה. זה מיליון שקל לאסי, לא למשפחה. הוא לא יחלק קצת לאחים וזה? בואי נגיד, אף אחד לא מחלק, כל אחד ככה אוהב את הכסף של עצמו. חייבת לשאול אותך אם יצא לך לשמוע באמת על המשחק המלוכלך שישראל בעצם רצה לשלם לבני ברוכים כדי שהוא יצביע לו, מה אתה חושב על זה? א', תראי, יש להם גם ממי ללמוד לצערי הרב, אם רואים את כל מה שקורה בצמרת המדינית, מה שהיה אתמול בגמר, כל הסיפור מאחורי בני ברוכים וישראל, שמעתם על זה? שמענו על זה תוך כדי שהיינו שם, אני חושב שסך הכל זה הייתה, כן. כאילו ממש. היה שוק, שוק רגעי כזה, אבל ברגע שאסי זכה, שום דבר לא עניין, ואני חושב שצריכים לתת לו את כל הקרדיט. מילאתי את הדלק להיום, ישנתי 10 שעות. אשכרה, כולם חגגו ואת כאילו ישנה לך טוב, המיליון כבר בבנק, אני מניחה, ו... עוד לא. וואי וואי. כן, נחכה, נלך, נקבל את זה. אני מאמין שגם יהיה איזה טקס מסוים. אצלנו הכל בטקסים, אצלנו.